שלום רב לכם. אנחנו פותחים את התוכנית הערב בסיפורה המאוד לא פשוט של בחורה בת 29 מן ההתנחלות קידר, שהגיעה לבית החולים הדסה עין כרם בירושלים עם רעלת. לא רעלת הריון, אלא רעלת אלכוהול. חבריה מספרים שמדובר בבחורה טועה, ממשפחה טובה מאוד, ושלמרות ההשקעה האדירה של הוריה בה, היא הידרדרה עד למשרדי היח"צ של קשת. ערב טוב לך, מעיין שריג. שלום. אני מבין שהרופאים בבית החולים ערכו בך בדיקה מקפת מאוד. מה הם גילו? ערכו במקום בדיקה מקיפה מבחינה סביבתית וזיהומית, וזה מה שהם מוצאים. זה הדוח, אגב, שהם מפרסמים, וזה מה שהם מוצאים. במקום נמצאו ריכוזים חריגים של אבק, מימן, חנקן, חיידקים ועובשים. אז מי אחראי על זה? איך ההתמודדות עם האוכל בבית החולים, בלי האוכל של אמא אורנה? מעיין, יש שמועות די עיקשות שבמהלך השנה האחרונה את היית עם אחד מעובדי חברת חדשות. איך זה הסתיים? רק השנה 4 מקרים של הפלות. אני לא יודעת אם זה תמיד כאלה חדשות טובות. נדמה לי, מעיין, שאת ממש כבר בתוך התפקיד שלך בקשת, כי את מתעקשת לא לענות ספציפית על השאלה המאוד ספציפית ששאלתי אותך. הנושא תחת בדיקה. הבנתי. אז לסיום, בואי תנסי להסביר לי מה בדיוק את הולכת לעשות בקשת, את הולכת לעבוד קשה? חשוב להבין עודד שגם במהלך כל התהליך הזה הוא מאוד בירוקרטי, הוא מאוד ארוך, אבל אל דאגה, עוד תקופת החגים עוד לפנינו, יהיה בסדר. אני מבין שזאת הולכת להיות עבודה באמת קשה. מעיין שריג, תודה רבה. תודה לך. מעיין, תודה רבה לך. מעיין שריג, תודה רבה לך. לסיום, מעיין, אנחנו רוצים להודות לך מאוד על תקופה ארוכה של עבודה משותפת ועל התרומה שלך לתוכנית. אנחנו מאחלים לך דרך צלחה ואוהבים אותך מאוד מאוד.